אני לא אחראי פה על הסדר של הדברים. אוכל לפי אימוג'י, בוא נראה. אופה, סלט. האמת, אני דווקא איש של סלטים, אני אוהב. יאללה, 5. בוא נראה. צ'יפס זה לא אוכל. צ'יפס זה משהו שאתה מזמין בצד. אתה הולך להמבורגריה. אתה מה? אתה מזמין צ'יפס? לא. אתה מזמין המבורגר וצ'יפס. אתה לא הולך להמבורגריה ואתה אומר, לא יודע, בא לי רק צ'יפס. לא. זה לא אוכל. שים אותך כזה, לא יודע, 9. זה לא אוכל. פיצה. האמת אני לא כזה איש של פיצה. וואי, ירגו אותי. 6. לא מת על פיצה, לא? וואו, איך אני אוהב כריכים, סנדוויצ'ים וזה, אוהב. עזבו את אני לא מתייחס לשילובים פה, כן? שום דבר פה לא קשר. אני כבר רואה פה את השילובים פורק וגבינה הזה. אבל סנדוויצ'ים כסנדוויצ'ים, וואו, 4. המבורגר. אין על המבורגר. אני לא יודע אם יפתיע אותי במשהו שהוא יותר. אין על המבורגר. 1. טאקו. הייתי במקסיקו. אכלתי טאקו. לא יודע. 10. מה זה, טורטיה? טורטיה? אם זה טורטיה, ולא לאפה, זה נראה כמו טורטיה. זה דק. זה דק. זה טורטיה. אני לא מת על טורטיה. מכל הלחמים וזה טורטיה. לא. פסטה. אם מכינים פסטה טוב, פסטה זה טוב. סושי. סושי זה מתחרה מעולה להמבורגר. שני עם הרבה רספקט. הדוג. האמת, הייתי בוחר הדוג לפני פיצה אפילו. אבל אני לא אחראי פה על הסדר של הדברים. אני אוהב אוכל פשוט, חמניה, נקייה עם מיונז, קטשופ, חרדל, פאו. יאללה. אני המדרג הכי גרוע בעולם, אבל אחלה דירוג, תודו.